למה את דורכת עליה? שיר? שיר מפה, שיר. שיר, לך אחרי עומר, שיר. איפה אתה? אני מחבאתי אותו, תעשי, עוד סיבוב צריכה לעשות. ראיתי. יאללה, תראי שיר. אז תחביא. אני מחביא, נו, יאללה. יאללה, עוד פעם, אני סופר עד 10, נו. לא, לא בכוח, עומר. כל הכבוד. עומר, לא לדרוך עליה, מה יש לך? נורא והיום מה שאת עושה לה. יאללה. תחביא איפשהו אחר. טוב, אני רוצה, תשברו שיאים שיר, תראי את עומר, שיר. אחרי עומר, שיר. הנה עומר שם. לא בכוח. עומר, תניחי אותה. עומר. שיר. מה בואי. טוב, בואי נלך.